אחד, תישן טוב. ידוע שגברים שישנים בין 7 ל-9 שעות בלילה חיים לאורך יותר זמן. 2, תזוז הרבה. המספר המדובר הוא 10,000 צעדים ביום. אבל אנחנו יודעים שככל שתזוז יותר, כלומר יהיו לך יותר צעדים ביום, תחיה יותר טוב. זה מוריד סיכון לסוכרת, לחץ דם, בעיות לב, ומשפר מצב רוח. 3, תשתה מים. עזוב אותך ממיצים, משקאות מוגזים, קולה, דיאט קולה, מים. הכי טוב, מים. 4, אל תעשן. עישון גורם למחלות לב, מחלות ריאות, לסרטן, הוא מסריח, לא נעים לסביבה, עזוב אותך. לא מאוחר אף פעם להפסיק לעשן.